אתן בטוחות שעמית הזאת ממש אוהבת את גור? אולי לא פירשתי נכון. אלן, הבחורה מאוהבת, דנדוש. אין ויכוח בכלל. תמר, את חייבת לדבר על זה עם גור. גור, אני לא רציתי להגיד לך את זה ככה, אבל אם אתה לא שם לב, אז אין לי ברירה. היא מאוהבת בך. עמית? כנראה שהייתי צריכה קצת מרחק ממך כדי להבין מה אני מרגישה באמת. שאני אוהבת אותך. אתה צודק. אני שיקרתי לקרין לגבי הנסיעה לאילת, אוקיי? אבל אני עשיתי את זה מסיבה מאוד מאוד טובה. אם אתה אוהב את קרין, ואני יודעת שאתה אוהב אותה, אתה לא תספר לה כלום. תקשיבי, לא עליתי שום דבר לאתר המעריצים שלי כבר כמה ימים, ושרון ממש לוחצת עליי שאני אעלה פוסטים. בבקשה, תכתבי לי משהו, שנון. תראי כמה תגובות. זה מזכיר לי את ההתחלה של דובדבנים בשלכת. דובדבנים בשלכת? אני מתה לספר הזה, מי כתב את התגובה הזאת? זה אחד שקורא לעצמו המעריץ. רוצה להיפגש. בח, עשיתי טובה. פליז. בסדר, אני אעבור בגדרי ואני אבדוק את המעריץ הזה שלך. שלום. אני אקח דובדבנים. דובדבנים בשמנת. מה? מה? דובדבנים בשמנת, בבקשה. תודה רבה. תודה לך. חתיך פורס מושלם. תן לי. את נורא נחמדה. גם אתה. אבל זה לא זה. סליחה? סיפרתי לו שזאת את שכותבת את כל הפוסטים. היי, זו את. ואז מה שיצא בסוף מכל הסיפור זה שבכלל המעריץ שלי נדלק בסוף על אלינור. אני לא מאמינה, היה לכם כבר דייט? נפגשנו בגלידריה, אבל לא... לא דיברתי איתך, איך יש מספיק מעריצים. אלי, ספרי, מה היה? קוראים לו איתי, הוא ממש חמוד. דיברנו קצת במיליקשייק וקבענו שנדבר היום שוב. אז בעצם, מה שבחורה צריכה לעשות כדי למצוא דייט, זה לפרסם פוסטים באתר שלה. את יכולה לצחוק, אבל תדעי שאני בתקופה מדהימה, באמת. גם ירח נשבר, נורא מצליח, גם אני מתחילה להופיע עם דין, וגם אני עובדת על סינגל חדש. אז אני מבינה שאין לך זמן ללכת היום למפגש של מגמת מוזיקה. לא נראה לי, מתי זה? לא יודעת, בטח קרין תדע. מה, למה שאני אדע? את הולכת עם תום, לא? לא אמר לי לזה שום דבר. מותר לך לבוא עם בני זוג? בטח, מלא אנשים מביאים בני זוג, זה כמו מסיבה. אז למה בעצם את לא הולכת? למה? אני דפי קרמון. כולם יודעים מי זו דפי קרמון. שנה הבאה הם יריבו מי הייתי בהרכב. תגידו, זה לא קצת מוזר שתום לא הזמין אותי? מה מוזר? תגידי תודה שהוא חסך לך את זה. אני בטוחה שיש לך דברים הרבה יותר טובים לעשות היום. אז היא אמרה לי שהיא אוהבת בי, אז אני די בהלם. אני לא יודע מה לעשות עם עצמי. ניסית לדבר עם עמית על זה? לא, אני די מנסה להתחמק ממנה. כמו לא שבתי אותה עם מוקס, רק שבץ נעד 11 בלילה. נו, ומה? אתה מנסה לגנוב זמן עד שהיא תחזור למושב? לא יודע. אני... כל המצב הזה ממש לא נעים לי. אני גם לא יודע מה לעשות עם תמר. אתה חושב שצריך לספר לה? לא, בשביל מה? זה סתם מבאס אותה. אבל היא חברה שלי, אנחנו צריכים לספר הכל אחד לשני. אני לא מספר לקרין הכל. נגיד היום הזמינו אותי למפגש במגמת מוזיקה בתיכון ולא סיפרתי לה. למה? כי אני מעדיף ללכת לבד. אבל למה? סתם. נו, ספר. היו... שנה שעברה הייתה תחרות של הרכבים, ואני פישלתי באודישנים, ובגללי כל ההרכב שלי לא התקבל, אז הם די כועסים עליי מאז. אני בטוח שהם יהיו שם היום. מה הבעיה? אז תלך עם קרין, פשוט אל תגיד להם שלום. אתה לא מבין. אורן הגיטריסט שלהם הסית את כולם נגדי, וכל השנה ירדו עליי וקראו לי בשמות כמו סטום וקסלר וכאלה. אז הייתי צריך לעזוב את ההרכב שלי, וקמתי עם דפי, את חייזרים בטרנינג. אתה מפחד שאם דרך שם עם קרין, אז יתראה איך הם צוחקים עליך. בדיוק. אתה צודק, אני חושב שהייתי עושה בדיוק כמוך. היי. היי, אני בדיוק צריך ללכת. קיצר, תשמע את הדיסק הזה, להקה זאת ממש טובה. ביי. אוקיי, יש לי שתי בשורות. תתחילי מהטובה. סגרתי לחופת אורח אצל דין לאב כבר השבוע. יהיו שם מבקרי מוזיקה ועיתונאים, ואני מאוד מקווה שזה יהיה בסדר. מה השנייה? תחזיקי חזק. ההקלטה של השיר מסיבה יצא מדהים! טוב, די עם פרצופים האלה. אני מבטיחה לך שברגע שתשמעי את זה, הגוף שלך התחיל לזוז ולרקוד כאילו אין מחר. מטורף. היי. דפי, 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 דפי,
אז מה התוכניות שלך להיום? למה את שואלת? סתם, חשבתי אולי נעשה משהו ביחד. את לא עם אמא שלך היום? שאלתי מה התוכניות שלך. אתה רוצה אולי להזמין אותי לאיפשהו? לא יודע, לאן חשבת? לא יודעת, אולי לפגישה במגמת המוזיקה? איך את יודעת על זה? הבנות דיברו על זה היום בגג. למה לא סיפרת לי על זה שום דבר? סתם חשבתי שזה לא יעניין אותך. לפחות יכולת להגיד לי שאתה רוצה ללכת. אתה יודע איזה סתומה הרגשתי ליד הבנות, לא היה לי מושג על מה מדברות. טוב, עזבי, אני בטוח שלא יעניין אותך לשמוע אנשים שאת לא מכירה מדברים על מוזיקה. אולי תיתן לי להחליט מה מעניין אותי ומה לא? אז אם אתה בכל זאת רוצה שאני אבוא ואיראה איפה אתה לומד או מי החברים שלך במגמה... עזבי, מה צריכה את השעמום הזה? עדיף שתצאי עם אמא שלך. אני מבינה. אתה לא רוצה שאני אבוא. שיהיה לך בהצלחה. אוי, טוב, זה מדהים. טוב, מה, את עד כדי כך שונאת את השיר הזה? אני לא שונאת אותו. זה שיר טוב לריקודים, אבל זה לא הסגנון שלי. אז כדאי מאוד שזה יהיה הסגנון שלך, כי זה השיר שאת הולכת לשיר אותו כל הקיץ. אבל אחר כך אני מקליטה את השיר שלי, נכון? מה, את הבלדה הזאת על החברות שלך? חשוב לי שאנשים ידעו שאני גם יוצרת ולא רק מבצעת, שמוזיקה זה דרך שלי לבטא את עצמי. טוב, בסדר, בסדר. עקשנית, הבלדה שלך תהיה השיר הבא באלבום. באמת? את מבטיחה? אני מבטיחה. יו, אני לא יכולה לחכות. יכול להיות שזה גם לטובתנו, להוציא שיר מרגש כזה אחרי שני שירי מסיבות. טוב, עכשיו תני לי להמשיך לעבוד בשקט. אז מה חדש עם פרנצ'סקו? אני כבר מתה לשמוע פרטים. הוא מדהים האמת, זה גם ראשונה מכל הבנים שהכרתי בארץ. אתמול... זהו? מי? איתי, המרית של דפי. זאת אומרת, שלי, זה שקורא ספרים ועובד בגלידריה, שנייה אני חוזרת אליך. מה קורה, איתי? לא ממש יצא לנו לדבר יותר מדי במילקשייק, אז קיוויתי שאולי תרצי להיפגש איתי לדייט אמיתי, לפי הספר. איזה ספר? איזה שאת רוצה. העיקר שיהיה המון עמודים. אני כבר מכינה את הסימניה. מעולה. אז עוד חצי שעה? אני אסמס לך איפה לפגוש אותי. אני מחכה. אז דייט, אה? לגמרי, וואי, אני לחוצה מוות. למה? זה לא דייט ראשון שלך. בגלל זה, אני תמיד מפשלת בדייטים. הפעם אני לא רוצה לפשל, כי איתי פוטנציאל למשהו רציני. וגם, בכל מקרה, יש את ה... אלי, תפסיקי לדבר כבר, זה מה שמלחיץ אותך בדייטים. מה? את מדברת אוטוסטרדה ולא נותנת לרגע לעשות את שלו. איזה רגע? הרגע שאת שותקת. דייטים טובים לא נמדדים רק במילים, אלא גם במבט, בחיוך, דברים כאלה. אני קוראת שמשהו כזה? תזכירי לי למתי קבעתם? אז אין לנו דקה לבזבז. סליחה, מכונת פיסה כל הזמן מקצרת, עושה פה הצפות. הם חייבים להחליף אותה כבר. בהזדמנות, כשאני אגיע לזה. נו, אז איך להיות קצת בעיר? את צריכה לישון טוב על הספה? את צוחקת, את יודעת שגדלתי על הספה הזאת. כשהייתי קטנה הייתי מגיעה בערך עד החצי שלה, אבל עכשיו אני כבר מגיעה עד הסוף. את יודעת, משנה לשנה נהיית יותר יפה בחיי. פשוט מהממת. נכון שהיא מהממת? מהממת או לא מהממת? כן. ממש מהממת. חבל שאת צריכה לחזור למושב. כן, גם לדעתי, אני בכיף הייתי מבלה פה את כל החופש עם גור. כן? היי. היי, תמר, מה שלומך? בסדר גמור, תודה. מה קורה? קיבלתי את ה-SMS שלך. האמת שקראו לי לספירת מלאג במילקשק, וידעתי שאת בדרך, אז אמרתי, אני הולך ביחד? לא. אז למה אמרנו שאנחנו הולכים לים ביחד? אני מצטער, אבל בועז אמר שזה ממש דחוף. אז חכה רגע, אני אבוא איתכם. אני אבוא איתכם למילקשק, ואז אנחנו נלך לדלוש קצת בים, אז אני רק הולכת להביא את התיק ואני באה.
אוקיי, אז הגעתם למילצ'ייק, ועכשיו נניח הוא קונה לך שתייה ומגיש לך את הכוס. איך את מגיבה? די, די, לא היית צריך. לא, לא, לא. תני לה רגע לקרות. תסתכלי לו בעיניים, ותשתקי שתי שניות. תגידי, די, אתה... תורסת את הרגע, מה כל כך דחוף לך לשאול אותו עכשיו? הוא יכול להביא לי לימון וקרח. תאמינו לי, כל לונדון ניסתה להשיג כרטיסים להופעה הזאת. ואתה הצלחת? מה נראה לך? אני אורן לב. קיבלתי הזמנות לשורה הראשונה. הופה, סטום וקסלר. מה קורה? סטום. אני רואה שאתה מתעקש להישאר במגמה, מה? פדיחות של שנה שעברה לא הספיקו לך. הייתי בהופעה שלך במילשק. סתם משהו קטן, כמה שירים שכתבתי. מה אתה מדבר? זה היה מעולה. מה? זה היה מוזיקה מעולה, בן אדם. מה מוזיקה? איזה מוזיקה? זה סטום וקסלר המאפה. איפה אתה חי, אורן? טוב נהיה כוכב. השיר שלו של דפי קרמון נטחן ברדיו כל הקיץ. זה לחודש ללונדון, סטום וקסלר נהיה כוכב? איפה אפשר לראות הופעה שלך? היי, קרין. היי, אלי. תגידי, אלי, אני יכולה לשאול אותך משהו? בטח. מה עובר על אח שלך? מה זאת אומרת? הוא מתבייש בי או משהו כזה? נראה לך, הוא אפילו עוד לא מעכל שיש לו חברה כמוך. אז למה הוא לא רוצה להזמין אותי לבקש למגמת המוזיקה? אין לי מושג. אני לא יודעת מה עובר עליו, אבל ממש נפגעתי ממנו. אין לך מה להיפגע, זה לא קשור אלייך בכלל. אז למי זה קשור? ספרי לי. אנשים די צוחקים על תום במגמה הזאת. אין לו הרבה חברים, והוא די פגיע שם וגם די בודד. אז את חושבת שהוא לא הזמין אותי כי הוא לא רוצה שאני אראה אותו ככה? אני בטוחה. את שיטה בדי חשובה לו, קרין. אני חושבת שהוא ממש אוהב אותך. תודה לי. אני נשבעת לך. שני שיעורים ואת גולשת כמו מקצוענית. עזבי, שכל אחד יעשה משהו טוב. בוא, אני אמשיך לרקוד בסטודיו, ואתם תמשיכו לגלוש. טוב, אני פשוט חייבת לעלות למשמרת, אז... תן לי עם הגלים. ביי. ביי. לא שמעתי ממך מילה על מה שאמרתי לך אתמול. כן, אתה חייב כבר לספר לתמר עלינו. וואי, בטח יהיה למה זה קשה לשמוע את זה. אם אתה רוצה, אני מוכנה שנעשה את זה ביחד. תקשיבי, עמית, אני... חייבת למחסן. אז בסדר, אז אני אלך לים, אני אתן לך לעבוד בשקט, וניפגש בעוד שעתיים לדבר על הכל? בטח. כל הספרים שלי אני קונה בחנות הזאת. יש להם טעם ממש טוב בספרות. זה ספר מדהים. קראת אותו? כן. זה על שתי אחיות מפריז שמחליטות לעזוב הכל ולנסות... כן, קראתי. קראת גם את הספר הקודם שלו? על הילד שמגדל את הווסים? הכל בסדר? תגיד לי משהו. מה נזכרת אחרי לינור? מה? לא יודע. שסוף סוף אני פוגש בחורה שאפשר לדבר איתה. את פתאום רק שותקת כל הזמן. מה, אני משעמם אותך או משהו?
תודה. אז מה? למה את ככה? טוב, אני זז. סליחה שבזבזתי לך את הזמן. חכה רגע, איתי, אל... מה נסגר איתך, אלינו? סתם, זה תהיה הבנה. פשוט, אני תמיד לחוצה בדייטים, ואז אני מתחילה לדבר מלא, וחברות שלי אמרו לי לשתוק כדי שאני לא ארוס את הדייט. חבל. אני דווקא אוהב את הדיבורים שלך. באמת? לגמרי. סוף סוף אני פוגש בחורה אמיתית שאפשר לדבר איתה על דברים חשובים, ויש רעיונות ודעות, כמו הספר הזה, למשל. כן, על שתי אחיות מפריז שמחליטות לעזוב הכל ולנסוע לאיזה כפר קטן באפריקה, בלי מים ובלי חשמל ובלי אוכל, ועל איך שמתאהבות במקום ובאנשים. עברתי יותר מדי. אז בקיצור, איך שהיה לנו דיסק עם סקיצה ביד, מצאנו מפיקה, שרון דגן. נעים מאוד. זה היה. אורן לב. אז עכשיו גם מה? תני לי לחש על מה את נגנת. אצבעות של קלידנית. ולך יש פרצוף שמגבר. אתה מוכן לזוז לי מהדרך? תהיה שנייה. אני מקים הרכב חדש. חשבתי על זה. אולי אני אתן לך להיות סולנית שלי. גם בחלום שלך אני לא אהיה סולנית בלהקה שלך. אני קם בשביל תום וקסלר. אז תום וקסלר? מי, אתה בייביסיטר שלו? קרין. תמשיך לדבר לעצמך, אוקיי? היי, מאמי. מה את עושה פה? מה, אסור להתגעגע לחבר שלי? היי, איפה גור? הוא עוד במחסן, סופר צנחות וכוסות. תגידי, בא לך במקרה אולי שייק פרסקים? פשוט טעיתי בהזמנה שלהם, הם בכלל ביקשו שייק שזיפים. בקיצור, קחי את זה, זה על חשבון הבית. וואו, אני בהלם איך שאת נחמדה אליי. הייתי בטוחה שתשנאי אותי. למה שאני אשנא אותך? את יודעת, בגלל כל מה שקורה ביני לבן גור. זה... כן, אני מודה שבהתחלה זה קצת הדאיג אותי והכל, אבל אז כשקלטתי שאתם רק ידידים. רק ידידים? מה? רגע. מה, זה לא נכון? אני מבינה שהוא לא דיבר איתך. שכחי ממה שאמרתי. אני בים. אני צריכה לדבר איתך. זה ממש דחוף. אתה יכול לקחת הפסקה של 10 דקות? טוב. אז תגיד לי מתי, אני מחכה. ביי. כל האנשים במגמה הכירו את השירים שלי. הם התחננו להיות איתי בהרכב, הם ביקשו ממני טיפים מקצועיים. וואי, והפרצוף של אורן לב כשאני ואת התנשקנו. זה עשה לי את השנה. ואני שמחה שבאתי בסוף. למה באת באמת? כי התגעגעתי אליך. אתה יודע, נראה לי שאנשים ממש מעריצים אותך במגמה הזאת. אני לא יודע אם מעריצים, אבל בהחלט פרגנו. ובצדק. למרות שאני ממש לא צריכה אותם בשביל לדעת כמה שאתה מוכשר. מה? את יודעת, את השתנית. את כבר לא אותה קרין שבאה לפה מאלה. אתה יכול להאשים בזה רק את עצמך. בבקשה. מה זה? שייק אננס. מה קורה, תמר? אני יצאתי מאמצע פגישה עם שרון בגלל הסמס שלך. ואני חתכתי באמצע דייטים איתי. איזה מעניין היה. פשוט בחור כזה מקסים. אלי, תדברי על איתי בפגישת חירום שלך. סליחה. תקשיבו,
דיברתי קודם עם עמית, וכשאמרתי לה שלא אכפת לי שגור רק ידידים, אז היא פתאום אמרה לי, אז אני מבינה שגור עוד לא דיבר איתך. ככה היא אמרה לך? בדיוק ככה. ואז היא הלכה. עכשיו, אני לא יודעת מה להבין מזה. מצד אחד, אני יודעת שגור אוהב אותי. ומצד שני, אני עושה אחד ועוד אחד, וזה ממש ברור. עמית וגור החליטו שהם רוצים להיות ביחד. עם חברים מהגן, אני מכירה את גור רק חודש, אין לי סיכוי נגדה. תראו, הם אפילו לא מסתירים את זה שהם ביחד. אני מצטערת, אמר. מה אני עושה עכשיו? לכי תגמרי עם גור לפני שהוא גומר איתך. דפי צודקת, אמר. לכי תצאי את אחת דקה. אני מבינה שאני מפריעה לכם באמצע התייעצות מאוד חשובה לגבי איך מסופר תמר שאנחנו ביחד. לא, בסדר, גור, באמת. אני כבר עשיתי את ההחלטות שלי ואני החלטתי שאני עוזבת אותך ואני מאחלת לכם את כל הטוב שבעולם, באמת, ו... חבל הנאום שלך. שלך, תמר. ניצחת. אני חשבתי שבחרת בה, ושאתה לא יודע איך לספר לי. מה? למה חשבת את זה? למה? כי היא החברה הכי טובה שלך, כי היא גדלה איתך, כי היא מכירה אותך הכי טוב, כי היא גולשת. לא את. לא אותך עניין. חייב לזוז, יש לי תורנות ניקיון בבית. טוב, הייתי שמחה לעזור לך, אבל אמא שלי וסיגל צריכות להגיע כל רגע. קבענו יום כיף. טוב, אז ביי. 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 לא יודעת, איך אפשר לשמור בתוך הבטן כל כך הרבה שנים את השקר הזה? כן, כי אני believe it. לא. קרינה הייתה בת 3. חשבנו שזה הדבר הכי טוב בשבילה. אבל אז, שכבר הבנו שזה טעות, אז זה היה מאוחר מדי. It was too late, you know? עכשיו פשוט מה שחשוב זה שהיא פשוט לא תדע שום דבר. לפחות עד שנדע מה קורה. אני לא אגיד לה שום דבר. מה השלב הבא? מה אמור לקרות? נוח אמור לצלצל אלייך עוד 3 שבועות, במקרה ותהיה התקדמות. וזהו, אני רוצה שהמספר שלו יהיה אצלך. תחת איזה שם את רוצה שאני אקליד את זה? אני לא רוצה שהיא תמצא את זה בטעות. תכתבי, משה כהן. משה כהן. משה כהן. מצחיקה. שלנו, כן, סיימנו ללמוד, התבגרנו, ועכשיו זה הזמן לצאת לרקוד. היי, אולי נצלם איזה סרט, ואולי מסיבה עם החבר'ה, כן, החופש שלנו. Yeah.
מאושרים.